שלום וברוכים הבאים לסימפטומייזר, מערכת האבחון העצמי מבית אתר דוקטורס. במערכת זו, שפותחה ונכתבה על ידי מומחים רפואיים מאוניברסיטת הרווארד, מוזנות מאות אבחנות רפואיות של בעיות ומחלות אליהן ניתן להגיע בקלות רבה על ידי מספר הקלקות בודדות. בואו נעשה הדגמה קלה במערכת. בחרו באחת משלוש הדמויות המוצגות, גבר, אישה או ילד. לאחר מכן תתבקשו לבחור באחד משמונה אזורים עיקריים בגוף האדם. בחרו למשל באזור העיניים. כעת המערכת מציגה לנו את הנושאים האפשריים תחת אזור זה. בואו נבחר בנושא של כאב בעיניים. תחילה המערכת תיתן לנו הסבר כללי על הנושא, ולאחר שנקרא אותו נתחיל באבחון. כעת המערכת תדריך אותנו דרך מספר שאלות מכווינות עד לקבלת תוצאות האבחון. ניתן בכל שלב לחזור אחורה באבחון או להתחילו מחדש. בהמשך הדף תוכלו גם לראות את המומחים הרלוונטיים שלנו המטפלים בנושא אותו הבחנו. תוכלו להתייעץ עמם בפורומים השונים מתוך אתר דוקטורס ולקרוא כתבות מועילות בנושא. חשוב לציין כי המערכת אינה מהווה תחליף לטיפול רפואי אצל רופא. המערכת עשויה לשלול הערכות קיימות ולהמליץ על פנייה לרופא במצבים הכרחיים. כמו כן, המערכת מספקת מידע נקודתי שעשוי לחסוך זמן יקר, בין אם בחיפוש אינפורמציה אודות המחלה, ובין אם בקביעת תור אצל רופא. זכרו, סימפטומייזר, המדריך המלא לאבחון עצמי, sym.doctors.co.il, ובקרוב גם בסלולר.